ha le b it min Adonai, or also Hashem, Al, El, Asher, Kol, Amar, Lo, Ben Ki Haya Ke Asa Elohim Bo Melech Israel Eretz Yam Ish Pane Bayit Natan, not pronounced. Yad, Halach, Davar, Hu. Ad Ra'a Av Ze Shama not pronounced Davar Ir Yashav David Im Yatsa Hine Shuv Im Lakach Yada Ayin Allah Shem Shana Ani Kara A Shalach Mut Sham Yehuda Achal Eved Ayin Ken Isha Gam
שניים. משה. נפש. כהן. אלה. אתה. ה. ו. על. אחד. דרך. מצרים. נשא. ירושלים. אח. קום. אחרי. ראש. זאת. לב. בת. שים. מאה. מים. קו. מה. אדם. הם. הר. עבר. גוי. טוב. גדול. עמד. אלף. תחת. קול. נחה. פה. ילד. צבא. עוד. היא. צבא. קודש. שמר. מצא. רב. אדוני. עולם. נפל. אתה. שלוש. מי. משפט. שר. שמיים. תאבק. ענה. חרב. אף. שבע. בין. נע. שאול. כסף. מזבח. מקום.
ים. זהב. ירד. רוח. אש. נאום. בנה. שער. נגד. דם. אנוכי. לא. ראה. לוי. יעקב. מלאך. אהרון. אוהל. די. סביב. אדון. ברח. עץ. שדה. כלי. ירה. או. מלחמה. נביא. עשרים. משפחה. פקד. מאוד. סור. לחם. רע. את. חטאת. שלמה. חזק. עבד. קראת. פלישתי. עולה. ברית. חודש. עייב. אתם. חיה. קרב. פרעו. צאן. למען. אבן. בשר. מדבר. רשע. בבל. אחד. שש. חי. לבב. מטה. מלא. אמה. אל. חסד. רגל.
חיל. גבול. נער. חטא. שלום. מעשה. זכר. לילה. אבון. בד. ירש. זרע. יהושע. קרב. אדמה. בקש. רבה. נחלה. כתב. מועד. אם. תורה. קון. בגד. שתה. עזב. אהב. מחנה. בוקר. יוסף. נטע. מלאך. נצל. יסף. מנחה. שכב. כלה. צדיק. ישע. עשר. שפט. ארון. אסף. כבוד. כף. רום. שמן. יכול. רע. בהמה. חצר. שבט. אוזן. גלה. איל. שווה. ספר. עבד. בקר. ירדן. ראשון. מצווה. אפרים. מואב. מלך. זקן. חמישה.
למה? לחם? חווה? שפה? אברהם? עדה? ראה? דור? זבח? שלושים? שאל? בחר? קדש? בין? מעל? שבר? אחר? ארבעה? בנימין? הרג? מלאכה? חמש? חלל? בעל? דרש? חוץ? פתח? חמישים? תמה? סבב? אח? גיבור? נוס? צדקה? שני? ציון? צפון? שמח? חוכמה? גסה? מוות? שחט? ארבע? אשור? נגד? נגע? רוב? ימין? מנשה? נסע? סנה? יואב? עבודה? חנה? פתח? חלל? רדף? אז? יין? נוח? נחושת? שמואל? משכן? נחל? סוס? שה? חיים? חכם?
יש. ערב. ארבעים. כיסא. מספר. זבח. נשיא. עשרה. פנה. שמש. חומה. פן. פר. גבר. שער. חוק. ירמיהו. עצם. שכן, שכן. אמת. בוש. קבץ. כוח. ארם. חזקיהו. חמה. חצי. נגש. שלח. חשב. יהונתן. קהל. גדל. לחד. אור. בטח. בחור. עשרה. רכב. אנחנו. ישר. מין. נהר. פרי. צדק. פעם. שרף. יתב. לשון. ממלכה. תועבה. קדוש. שלם. שפח. אחות. בכה. גאל. גבעה. ידע. מגרש. נבע. קטר. כבד. שקר. בלתי. יצחק. צער. רק.
חמור, יתר, לבש, עמוד, שבת, נגב, אפר, אבשלום, חיה, כנף, שומונה, שומרון, נחם, הן, כבש, ספר, אמן, יתר, אמון, בעד, עבר, ראה, חוקה, ירובעם, קול, על, תמיד, במה, מראה, רוץ, גלעד, כפר, שכח, מעט, רוחב, רעב, אדום, יען, אור, גור, שביעי, אחר, משל, עשיו, שבה, שרת, אלה, אורך, הפך, טהור, יחדיו, מלט, בער, חלל, טהר, שמחה, אחאב, חלב, חרה, כנען, כרוב, עוז, פשע, גר, קרן, קצה, זרוע, מלכות,
סגר. שבעים. שמם. תמים. דעת. שמד. ילד. עצה. הנה. תמה. ענן. שקל. אמורי. דלת. שיר. שלם. יהודי. יהושפט. למד. פאה. עבר. שחט. לבן. לון. מהר. פלל. קנה. רחוק. המון. שיט. זכר. לה. פה. צפה. כלל. שכם. הבל. סתר. עזר. צור. היכל. חושך. יעץ. כזדים. מחר. קורבן. אוצר. אות. שור. ישועה. משמרת. נגע. רחב. גורל. חנן. אני. קיר. קרוב. שיר. תפילה. ברזל. מאס. מקנה. קשת. תרומה. חלה. חפץ. ירה.
גסיל, מקדש, ערך, קרן, חרש, מזרח, נצב, סלע, עז, כתון, אבן, ארז, בטן, חרפה, כנעני, שלל, אלעזר, בטל, בל, ברכה, גד, זעק, מדוע, רחץ, שופר, אליהו, אמר, אסר, הווה, חברון, לבנון, עוף, פלה, צרה, שבת, שולחן, שלישי, זר, חן, משך, ראובן, אלוף, דן, חלק, נווט, עד, קדים, ריב, גבר, כיכר, מסע, תקע, אבימלך, כתף, נערה, פרס, קבר, קץ, רפה, אחז, אחוזה, שארית, אישה, בור, ברח, חלום, חלק, יאור,
נצח. עמק. ערבה. צלח. שאול. שחם. תפס. יהואש. נסך. פוץ. אבנר. ערר. דרך. ירא. כשל. מגן. קרא. שפחה. חג. יצר. מדיין. סלע. צרר. קנה. ריב. שקה. תמם. אביון. אברהם. אחרית. אך. אצל. בלעם. גבורה. דוד. מלא. נצר. עדות. קדם. שחל. את. בשן. זנה. חמס. מרדכי. נדר. נר. פדה. קטורת. שעיר. בלי. יבש. יחח. יער. נחל. רחק. שישים. איוב. אלוה. אלישע. עשה. אורח. דונה. חדל. יהו. נטע. פעל. ריח.
שדד. תשע. עדיין. עדן. חזק. מזמור. מלכו. פרש. תהילה. אמה. זרה. יהוידע. יריחו. מידה. מחשבה. מצא. עשר. צדקיהו. רצה. רצון. שממה. שן. אלמנה. אסתר. גפן. דבק. חזה. חטאת. תרם. כבד. עמל. צעק. רביעי. עבר. ברא. גמל. דבש. המן. יריעה. כעס. מרום. סופר. ערווה. קציר. שמאל. שבר. חדש. חץ. יומם. מדינה. נדח. סולת. עליון. צדוק. צל. רחוב. רנן. שב. דניאל. חבל. חרם. יושיהו. יונה. יצק. מדד. מחר. אחרון. איה.
בקה. הוי. כבס. נפתלי. עבור. ברר. קרש. ראשית. רחל. אפוד. בתולה. חול. מוסר. נבוכדנצר. נסג. פחד. רחבעם. טעה. אלם. אמונה. אמיר. אנוש. בגד. בלה. גאון. דל. טבעת. יח. משקל. נגף. נחר. פסח. פרץ. קבע. תכלת. תפארת. אריה. גילול. גרש. דבר. זמר. יהורם. יצב. ישמעאל. מכה. נבלה. שמח. קצר. שק. שבי. שדי. אולי. חנית. ידע. לשכה. מעלה. מותניים. ציפור. רחם. רימון. רצח. שה. שווה. אסף. אשם. חיתי. יחד. משכב.
משתה, נוח, נעורים, סלח, עצר, פגע, קשב, רפא, שמע, שמעי, גיל, דמע, זבולון, מגדל, נוכרי, נצח, עמד, צור, קומה, אשרי, בחור, בית, חגר, חלב, חלץ, יראה, מושב, מרה, מרכבה, נגיד, נקה, עוד, קשר, רוע, שמעון, אור, אפס, אשר, בזז, בטח, בלל, בלק, הרע, הרס, טוב, יסד, יסר, יששכר, לוח, מתי, ניחוח, נקי, פשט, קנאה, שרה, אזן, אי, אנ, בדל, בזה, בניהו, גולה, זוב, חורבה, תף, יפה, ישי, יתום,
כינור, מחלוקת, מנורה, נתן, נתץ, סריס, קודם, רמה, שני, תבואה, אחור, אחז, אמץ, ערב, בית לחם, גבוח, גלגל, גן, דמשק, חמל, חרון, חרף, חשבון, יבוסי, יהויקים, מען, מערה, משל, נחש, עדר, פשע, צדק, סבר, רגז, שקט, תבונה, איפה, אמציהו, אשרה, בריח, גנב, דגן, חפר, חרב, יחל. מעולל, מצפה, מר, מרמה, מררי, נבל, נוע, נחה, נטש, עול, צלע, אבל, באר, גדעון, די, זרע, חרד, כ, כרמל, מבצר, סדום, עמלק, רחמים,
Seir Teena Toledot Tolaat Ochel Argaman Bina Geshem Gat Zayet Cheder Chefetz Cherem Kul Kalam Mot Matar Melo Mila Mashiach Nevel Ashak Kahal Shushan Shemayin Shemonim Shimshon Tirosh Bahal Giv'on Gamal Chek Chasa Kochav Kacha Lakat Nuf Sichon Ai Osher Pilegesh Tzur Korach Sachak Shoer Uriah Imra Harash Tum'a Yisrael Yesha Kana Kara Mul Mofet Macha Maoz Mashach Nechar Nasa Oni Poal Barach Kashe Tevel Tehom Tekva Teruah
אופן. אשם. זרק. חזון. חמץ. יקר. ישעיהו. כלב. מול. מלכה. מעל. משנה. נקם. נשק. סיני. סתר. עברי. עגל. עד. ערל. צרעת. קום. שלישייה. תרשיש. אהבה. אללה. ערך. אתון. באר שבע. ברק. גבה. גדוד. גיא. גל. המה. זונה. חווה. חלקיהו. ירח. כלה. לאה. לוט. סיר. אב. עברה. פרץ. קנה. קצב. רינה. רשע. שעורה. שמעיה. שפן. תימן. תשועה. ארי. גורן. חבש. חץ. יהב. יהוחנן. ינק. כוס. מיכה. מצבה. סף. עבלה. אלי.
Uma Arav Erech Oref Esev Isaron Tzad Tzamach Tzaraf Kulala Katsa Shoresh Tamar E Armon Zima Chinam Chassid Tavach Tuv Yitzhar Kachad Kelev Levush Meuma Motsa Mizrak Mohorat Me'e Ma'aser Nave Azaria Panimi Pekuda Kehat Shilo Toda Achashverosh Oniya Etzba Chaza Chalon Chomer Tal Taman Yomani Kazav Kilya Gefir Leom Min Na'af Nevukadnetzar Nadar Nahag Sukkah Atzum Pesel Peshar Tzafan Shataf Shemini Eviatar Achaziahu Amen Bechi Bosem Boshet
Gag. Gazal. Damam. Hadar. Chita. Tem. Yalal. Yiftach. Kush. Kalima. Ma'achal. Matzor. Mitzri. Nun. Safad. Anna. Pina. Tzvi. Ravatz. Rivka. Ra'ash. Resha. Sachar. Sarid. Shavuah. Shalem. Shafal. Tenufa. Bachan. Barad. Devir. Daniel. Chalam. Chamishi. Chatzotzera. Ya'ad. Kutonet. Mita. Mana. Nida. Suf. Asiri. Ashan. Atud. Para. Kovel. Kadesh. Ketzef. Kirya. Simla. Amnon. Basha. Bashal. Haga. Chavar. Chalaf. Chasach. Yahav. Yorecha. Litz. Mana. Masecha. Me'il. Nadad. Avad. Elam. Alam. Pecha.
Bicicleta. Paras. Pata. Katan. Kasha. Rehush. Sear. Shod. Shita. Shikuts. Shishi. Teva. Tala. Adir. Ava. Evil. Beli Yaal. Bar. Chaval. Chacham. Chalil. Chakar. Chatam. Yovel. Yareach. Kushi. Kaporet. Mokesh. Mesila. Nekama. Natak. Ezra. Pach. Palat. Para. Kara. Rafaim. Sus. Satan. Shalom. Shemua. Adoniyahu. Ela. Batsur. Baruch. Gedaliahu. Hon. Zakan. Tur. Yaga. Yatzat. Yerushlem. Lava. Magefa. Maon. Nedava. Nadiv. Nasach. Nesher. Uf. Iver. Ezer. Parad. Tzom. Tzeruya. Kadam. Kedem. Ragal. Rachav.
רחם. סים. שער. דחינה. אבישי. איוולת. אנש. אפה. ארנון. בבל. בן הדד. בר. ברך. גבר. דמות. הוד. זכריה. חיווי. חיצון. חירום. חלקה. חנניה. חושן. טרף. ישר. מבוא. מקונה. מלח. מנוח. מסך. מרד. משולם. נווט. נבל. נזר. נוכח. סוג. עגלה. פחד. פנחס. ברוכת. פתאום. רבב. רדה. רחב. שוטר. שלף. שלשום. אבל. אוי. עד. הרבה. בז. בועז. בשר. גבה. דין. זיכרון. חוש. חולי. יהואחז. יותם. יתד. קבע. כותרת. לחי. לחיש.
מילה מלוכה נעץ נוד נזה נשמה עטרה עלילה פיקודים ראש שנה טור תוכחת אביה אולם בצע גלח דהב דמעה זכר חול חזאל חמם חפס יות עין למד כהן כיור מישור מס מעיין מערב מקרא מרי משחה נגס אז עשיר פסיל פריזי צהריים קיץ רב שווה שוחד שחר שחת שחל שחר שינה תוצאות תום תמול איזבל איתן אפר בנה גדה גרה הין זהר זעם זרח חלם חם חסר חציר טרף יעל
כחש. לבונה. מולדת. מחתה. מחיר. מעט. מאחה. משמר. מתים. נבות. נעל. נפץ. נקבה. סקל. סרן. אוג. עזרה. אם. עקרון. אתר. פגר. פסע. צידון. צעיר. קו. קלע. רגע. רשת. ששון. שווה. שען. שקל. שקף. תחילה. תאב. און. איתמר. אחיש. אליאב. אלקנה. אמון. ארה. אתה. בית שמש. גבור. דת. הדת עזר. זרובבל. חותן. חמד. יבש. קלה. כעס. כפתור. לו. מגילה. מוש. מנוחה. מסס. מצודה. נוגח. נס. נעמי. נתיבה. נתח. נטש. סוד. שכר.
Sisera. Avel. Amoni. Parsa. Tsum. Tsina. Tsaka. Kish. Sameach. Shavut. Shaga. Shad. Shava. Shazar. Shachak. Shana. Ta'ava. Tamach. Achikam. Achitofel. Elil. Berosh. Zanach. Chush. Chewa. Chor. Charutz. Chatan. Yachas. Yosod. Yeshua. Magor. Mehera. Mum. Machse. Michayahu. Miklat. Nadav. Nasha. Not pronounced. Sachach. Oved Edom. Aza. Aliyah. Alal. Olam. Anak. Atsam. Aritz. Pakach. Parzel. Tzara. Kayin. Kayitz. Kasam. Ramot Gilad. Ra'ev. Sagav. Siach. Sachar. Sha'ag. Shavua. Sheleg. Shofela. Tavnit. Tohu. Taznut. Tishim.
Ahia. Ahik. Ashma. Biha. Gaava. Geva. Gemul. Dag. Din. Zeaha. Zahan. Hatta. Hachach. Joel. Jana. Jopi. Jaszen. Hara. Laa. Lechawa. Lachac. Mezuza. Mezima. Mata. Mesharim. Maale. Maszke. Mattana. Nahaf. Nakaf. Safa. Avot. Eden. Uzziahu. Ale. Amora. Enav. Anav. Ashtte. Palit. Peti. Kina. Rok. Ramas. Roa. Ra-anan. Racac. Seva. Seraya. Sha'af. Shibolet. Shegaga. Shoch. Tor. Tachti. Timora. Ur. Achla. Achen. Va'ash. Bira. Varar. Gadi. Gahelet. Galel. Daha. Zarach. Hever.
Hor. Chech. Hazor. Hesron. Yaval. Kad. Livna. Alef, Ein, Gimel. Maor. Madon. Michal. Maoracha. Makor. Mahel. Merhak. Nahor. Natov. Nasha. Sut. Sukkot. Amri. Asahel. Ferat. Caid. Calmaved. Koc. Kaila. Kiryat Jearim. Reuveni. Rabba. Siha. Sahor. Shaun. Shur. Shachach. Shachach. Shahen. Shaher. Shelach. Tahonun. Tahan. Tirca. Teshi'i. Avigail. Avir. Ov. Ezrach. Ahimelech. Ahar. Eka. Emma. Isai. Eliashiv. Elishama. Ashdod. Bikkurim. Bilade. Bereka. Govach. Gezer. Gannav. Gershon. Darom. Heman. Hoze. Hida. Haser. Hafshi.
Chatzav. Chorew. Cheres. Chaszaw. Tobia. Jad. Jedutun. Jekar. Jiremia. Hebar. Kala. Kopher. Ketav. Katat. Mug. Matar. Makon. Memszala. Misk geret. Misk gav. Masos. Nadav. Nur. Nezem. Nineve. Naham. Sagan. Sarar. Ava. Ata. Ayepch. Amich. Ein Tzade Vet. Atzav. Orev. Ashar. Atalia. Pcheleg. Pcherach. Cud. Celem. Celem. Cama. Kadar. Kalon. Keara. Rahal. Ramas. Remes. Raash. Rakia. Salma. Sina. Sara. Shema. Shabhal. Teban. Topch. Azer. Amal. Anna. Osr. Atha. Bihan. Bala. Bela. Baal. Baat.
Batsa. Gedi. Gera. Dus. Hu. Hosea. Hala. Hen. Zula. Zehariahu. Hagag. Hotam. Hemdda. Hamishit. Hanoch. Horev. Hasa. Taval. Yadia. Yom. Yapunne. Yatzag. Hazav. Har. Mada. Moavi. Mehir. Mahatzit. Mattara. Makov. Mikse. Mispred. Maeggal. Maaseya. Marpe. Marer. Nazir. Nazal. Naaman. Nashach. Natin. Subha. Sam. Sara. Uziel. Azariahu. Alaz. Amasa. Arom. Aroar. Arla. Asor. Para. Peshat. Tziba. Tzidonu. Tzia. Tzitz. Tzemar. Kash. Kesher. Revava. Rava. Rav Shache. Ravam. Rekam. Rach. Sebaha.
Sehel. Shear. Shut. Shalish. Shalal. Shephet. Aha. Ahitov.